דמיינו את הסיטואציה הבאה. 100 אנשים נחשפים לאירוע קשה. כיום אנחנו יודעים שרובם המכריע יתאוששו וימשיכו בחייהם הרגילים. אבל כ10-20% מתוכם יפתחו תגובות נפשיות כרוניות, שימשכו למשך שנים רבות, ולעיתים אף למשך שארית חייהם. מדובר באנשים שלא נפגעו פיזית בצורה קשה, או בכלל, אבל הנפש שלהם נותרה פצועה ומצולקת, בעקבות החוויה הקשה שעברו. איך נוכל לזהות את קבוצת האנשים שבעקבות חשיפה לטראומה יפתחו הפרעה כרונית ארוכת שנים? מה מאפיין את אותם אנשים שיפתחו פוסט-טראומה כרונית מבחינה ביולוגית, מוחית ונפשית? אני דוקטור זיו בן ציון. סיימתי לפני כשנה דוקטורט במכון סגול לתפקודי המוח, ששייך לאוניברסיטת תל אביב ולמרכז הרפואי תל אביב על שם סורסקי. אז מה שאנחנו מכנים בשפת היום-יום פוסט-טראומה למעשה נקרא הפרעת דחק פוסט-טראומטית, או באנגלית Post-Traumatic Stress Disorder, PTSD. פוסט-טראומה זה הפרעה קשה מאוד, שהרבה פעמים אנשים מתארים שהעולם שלהם ממש השתנה בעקבות האירוע טראומטי. מדובר באנשים שהיו בעלי אורח חיים תקין, נורמטיבי, עם עבודה, משפחה, והם ממש מתארים שהאירוע איזשהו קו שבר בחיים שלהם, יש לפני ואחרי. הפגיעה היא פגיעה מאוד נרחבת בכל תחומי החיים. זה אנשים שמאבדים את הזוגיות שלהם, מפוטרים מהעבודה. החברים שלהם מעידים שמדובר באדם אחר ממה שהם הכירו. ולכן יש פה הפרעה בעצם שמשפיעה על כל תחומי החיים, וחשוב מאוד מאוד לנסות למנוע אותה. שלום, אפשר לדבר עם מאור? היי מאור, כן. אני זיו מבית החולים איכילוב. אני שייך למחקר שעובד פה בתיאום עם חדר המיון שלנו. אנחנו בעצם עורכים מחקר שעוקב אחרי תגובות נפשיות של אנשים שהגיעו לחדר מיון. הייתי רוצה לשאול אותך כמה שאלות כדי להעריך את המצב. זה בסדר מבחינתך? זה הבעיה המרכזית במחקר שלי. אני לא מצליח לגייס מספיק נבדקים. אני גם חייב להראות שלא מדובר בהפרעה פסיכולוגית, אלא הפרעה ביולוגית, עם בסיס מוחי. אמנם זו פציעה שאי אפשר לראות אותה כלפי חוץ, אבל אני חייב להוכיח שיש שם משהו בפנים, משהו במוח. אנשים עם פוסט-טראומה הרבה פעמים חוששים לקבל עזרה בגלל הסטיגמה. הסטיגמה על פוסט-טראומה והסטיגמה הכללית בחברה על הפרעות נפשיות. הרבה פעמים זה אנשים שחוו פוסט-טראומה, למשל בשדה הקרב, וצפו בחבריהם נהרגים ונפצעים, ולכן הם מרגישים כאילו הבעיה שלהם היא קצת פחות חמורה ואפילו מפחדים להתלונן עליה. זאת בדיוק הייתה המחשבה מאחורי מחקר הדוקטורט שלי. במחקר עקבנו אחרי 200 אנשים שהגיעו לחדר המיון באיכילוב לאחר חשיפה לאירוע טראומטי. ביצענו הערכות פסיכולוגיות, הערכות קוגניטיביות והערכות של תפקוד ומבנה המוח מספר פעמים במשך השנה הקריטית לאחר שחוו את האירוע הטראומטי. מטרת המחקר שלנו הייתה לגלות שינויים אובייקטיביים בקוגניציה, במבנה ובתפקוד המוח זמן קצר לאחר הטראומה, שיוכלו לסייע לנו לנבא מי יחלים ומי יפתח פוסט-טראומה כרונית. בחנו את השינויים הללו לאורך השנה הראשונה והקריטית לאחר חשיפה לאירוע טראומטי, על מנת שנוכל ללמוד גם על מהלך ההחלמה הטבעי והתקין וגם על המהלך הפתולוגי. היו לנו הרבה קשיים במחקר הזה, ולכן גם לא נעשו הרבה מחקרים בעולם מהסוג שלנו. הקושי הגדול ביותר הוא קודם כל לפנות לנבדקים שנמצאים בשלב מאוד רגיש בחיים שלהם, אחרי שהם חוו אירוע טראומטי. הרבה מהם בכלל מתקשים לספר על האירוע, לשתף, ובטח שלא מעוניינים לבוא ולהגיע למטרה שהיא מחקרית. דווקא הנבדקים שהיינו הכי מעוניינים בהם, הם נבדקים שהראו הרבה סימפטומים של פוסט-טראומה לאחר האירוע, הם באופן פרדוקסלי אלו שפחות רצו להגיע, וקיבלנו יותר הסכמה מנבדקים שהיו יותר בריאים. כן, מדבר זיו. פרש מהמחקר? זאת הבעיה המרכזית במחקר שלי. אנחנו לא מצליחים למצוא את האנשים המתאימים, אלה שבאמת סובלים מפוסט-טראומה. וגם עד שאנחנו משכנעים אותם לבוא, קשה לנו לשמור אותם במחקר. הבעיה היא שאני צריך שהם יזכרו מה הם עברו.
והם מנסים רק לשכוח ולהדחיק. בתור ילד קטן ולאורך כל גיל ההתבגרות, סבלתי מהפרעת חרדה והתקפי פאניקה. במשך כל השנים הייתי בטיפולים שונים, גם פסיכולוגיים וגם פסיכיאטריים. בעזרת הטיפולים והתמיכה מהמשפחה, הצלחתי להתגבר על התקפי הפאניקה וללמוד לשלוט בחרדה שלי בחיי היום-יום. כשהשתחררתי מהצבא, ידעתי שהמטרה שלי בחיים תהיה לעזור לאנשים עם הפרעות חרדה. בתור מי שחווה את זה באופן אישי ויודע עד כמה זה קשה. במחקר אספנו המון נתונים קליניים, קוגניטיביים ומוחיים, ומצאנו דברים מעניינים שיכולים לשפר את ההבנה שלנו ואפילו את הטיפול בפוסט-טראומה. מצאנו שהתפקוד המשמעותי ביותר הוא גמישות קוגניטיבית, Cognitive Flexibility, שהיא בעצם היכולת שלנו או של המוח לעבור בין מספר מושגים שונים ולחשוב על מספר מושגים בו זמנית. כלומר, לעבור ממשימה אחת לאחרת ומתנהגות אחת לאחרת על פי הדרישות הסביבתיות. מדובר על היכולת שלנו להתאים את ההתנהגות והמחשבות לאירועים חדשים, משתנים ובלתי צפויים. כלומר, בשורה התחתונה יש לנו מטרה קוגניטיבית שאפשר לשנות אותה זמן קצר לאחר האירוע, על מנת למנוע התפתחות של פוסט-טראומה. מבחינה מוחית, מצאנו דברים מאוד מאוד מעניינים. מבנה המוח, ההיפוקמפוס, אזור שאחראי על הזיכרון במוח שלנו, ידוע שהוא בעל נפח קטן יותר באנשים עם פוסט-טראומה. אבל למעשה אנחנו גילינו גם אזור חדש לגמרי, שנקרא החדר החמישי, שעד היום פשוט נחשב כאיזושהי אבנורמליות מוחית שאנשים נולדים איתה. ואנחנו גילינו ששילוב גם של נפח היפוקמפוס קטן וגם של האבנורמליות הזאת שנקראת החדר החמישי, שניהם מהווים גורמי סיכון לפתח פוסט-טראומה. וככה למשל אפשר לדעת מראש את מי כדאי לגייס לשירות קרבי ואת מי כדאי לא, מי יותר בסיכון לאחר שהוא נחשף לאירוע טראומטי. זהו זה, סוף סוף מצאנו מה שחיפשנו. מצאנו מדדים אובייקטיביים במוח שמנבאים מי בסיכון לפתח פוסט-טראומה ומי החלים. הוכחנו שפוסט-טראומה זה הפרעה ביולוגית ולא רק הפרעה של הנפש.